איזה מגניב הלייזרים, אה? ממש יפה. רוצה להתקדם עוד לכיוון האמצע? כן. בלי את האורות בשמיים, איזה מגניב. אה, מה הלייזר? בוא נעצור שנייה נראה, תראה איזה מגניב. תראה איזה יופי, וואלה, תסתכלי פה בזה. לא, אבל תסתכלי איזה יופי, זה מצולם בווידאו. תראה איזה מגניב. תראה איזה יופי. נכון? יש גם שם את הבאס, הם נמצאים בפנים. כן. לא, אני. לא, הוא אין את הלמאות. הוא וידאו כך, נוסלו.